פה? כן. שסובב. השובב? כן. יופי, יותר חזק. יותר חזק. יותר חזק? כן. יופי, עכשיו נשאיר סביבון. סוף סוף סוף. חנוכה. לבד. עכשיו עמית לבד. סביבון. סוף סוף סוף. עוד פעם. עכשיו ועמית שר לבד. חזק, חזק, יופי. סביבון. סוף סוף. סוף. חנוכה. וחג טוב. חנוכה. וחג טוב. סביבון. יופי, אבל לפה. לפה? כן, פה. חזק. חזק. יותר חזק. כן, חזק. סביבון, סוף. עוד פעם. עוד פעם. חזק. ענק. חזק. תראה את השני. חזק. כמה טוב. לא, עוד יוצאת. אתה רוצה את זה? אני פה צורר את זה יותר קל. סביבון, סוף, סוף, סוף. חנוכה, ככה, מי? חנוכה, אוכל טוב. חנוכה. אוי אופה. אוי אופה. חזק. חזק. לא, יותר חזק. עמית! איך קוראים לסבא בתמונה? ואיך קוראים לסבתא? דיה! האי? האי? דה. דה. ואיפה הם גרים? בארגן? דינה. נכון. תגיד אולה. אולה. תגיד ביי ביי. ביי ביי. תגיד צ'או. צ'או.